שלום, אני רוצה לספר לכם על ה-BA הרב-תחומי. BA הרב-תחומי, מהרבה בחינות, הוא דומה לפירמידה. כשיש לך בסיס רחב של ידע ושל השכלה, במגוון רחב של תחומים במדעי הרוח, אתה יכול לקחת עם זה ולעוף עם זה לכל מיני מקומות. בהרבה מאוד ארגונים מחפשים אנשים שיש להם השכלה רחבה, שיכולים לדבר על מגוון רחב של נושאים עם לקוחות. זה לא משנה מה התפקיד הספציפי שלהם, אבל זה מאפשר להם ידע גם בהיסטוריה, וגם במשאבי אנוש, וגם בחינוך, וגם בתקשורת חזותית, וגם בפסיכולוגיה, וגם בספרות עברית. כלומר, אתה מדבר על משהו שמזכיר את איש האשכולות, שהיה פעם אדם בעל ידע מאוד מאוד רחב. סטודנטים שמגיעים אלינו מרוויחים מהרבה בחינות. קודם כל, מקבלים את אותו בסיס ידע, אבל דבר נוסף, הם מקבלים למעשה הזדמנות כי מגיע להם. הם מקבלים הזדמנות כי סוף סוף יש להם יכולת ואפשרות ללמוד דברים שמעניינים אותם, דברים שהם היו סקרנים לגביהם, דברים שהם אומרים חלקם, מגיע לי. הגעתי לשלב בחיים שבו אני רוצה ללמוד, שבו אני רוצה להתקדם, הילדים כבר גדולים, אני כבר יש לי עבודה, ואני מחפש לימודים שמתאימים בדיוק אליי, בשעות נוחות יחסית, ושמאפשרים לי ללמוד סוף סוף ולהתקדם, ולהגיד גם לילדים שלי וגם לעצמי, יש לי תואר. ה-BA הרב-תחומי מאפשר בדיוק את הדברים האלה. אז כשאתם חושבים על לימודים, תחשבו באמת על הבסיס הרחב שאתם הייתם רוצים שיהיה לכם. ויש לכם בחירה. 10 חטיבות שונות קיימות בתוך ה-BA הרב-תחומי, ומתוכם אתם צריכים לבחור 4. אתם לומדים אותם במשך 3 שנים, פעמיים בשבוע, כולל סמסטר קיץ כמובן, אבל פורסים לכם את הלימודים בשעות ובימים שיחסית יותר נוחים לכם. האם זה קל ללמוד בגיל יותר מבוגר? לא. האם זה מהנה, מעניין ומרתק? כן. האם גם אנשים צעירים בוחרים ללמוד את זה? בוודאי שכן. חלקם עדיין מתלבטים, עוד לא החליטו, לא סגרו מהו תחום המקצועי שלהם. ה-BA רב-תחומי מאפשר את זה אחר כך ללימודים גבוהים יותר, ללימודי תעודת הוראה או לימודים מקצועיים נוספים, כי יש לך תואר ראשון שאתה יכול להמשיך איתו הלאה. אנשים שונים באים אלינו ומתלבטים איזה חטיבות הם רוצים ללמוד. החטיבות הללו באמת תלויות בעניין שלך. יש חטיבות שהן אשכולות של חטיבות, ואנחנו מייעצים באמת לסטודנטים, מנסים לראות מאיפה הם מגיעים וגם לאיפה הם רוצים ללכת, מה היה מעניין אותם, כדי למצוא ולתפור להם את החליפה שהכי מתאימה להם במסגרת האפשרויות והאילוצים. אני פוגש את הסטודנטים בכיתה, הם יושבים מרותקים. הם מרגישים שהדעת שלהם מתרחבת. הם לומדים לשאול שאלות ברמות גבוהות, הם לומדים על פילוסופיה, הם לומדים על היסטוריה, הם לומדים על דברים שמעולם לא נחשפו אליהם, או שהיו סקרנים ואף פעם לא למדו אותם בצורה מסודרת. וזה נותן להם באמת הזדמנות בלתי רגילה להרחיב את ההשכלה. ושזה התואר הזה בדיוק נועד. תואר להשכלה רחבה ככל שניתן, הוא לא ספציפי כמו תואר בהנדסה או כמו תואר בחינוך, אבל הוא בדיוק נועד לתת את אותו בסיס רחב שלא מעט אנשים מחפשים בשלב מסוים של חייהם, בין אם זה בהתחלה ובין אם זה בהמשך הדרך, אחרי שכבר יש להם משפחה ועבודה וכן הלאה וכן הלאה. אתם מוזמנים להתקשר, אתם מוזמנים לשאול שאלות, אתם מוזמנים להתלבט, יש ימים פתוחים, יש דברים נוספים שאנשים מגיעים כדי לקבל חוות דעת ולהכיר יותר לעומק את כל אחת מהחטיבות, לפגוש את ראשי התחומים השונים ולהבין באמת מה הכי מתאים להם. וכשאתה לומד עם בוגרים, אתה לומד באווירה טובה ואתה לומד עם מרצים שהם בכירים בתחומם, ובתוכנית הזאת מלמדים רק מרצים בכירים בתחומם, אתה פתאום פוגש את עצמך עם הרבה שאלות שלא שאלת לפני כן. אתה גם מקבל אולי גם תשובות, אבל לא פעם גם שאלות חדשות. אני חושב שההזדמנות הזאת לשאול שאלות ולבחון ולראות ולהרחיב את הדעת היא בלתי רגילה.